ערב טוב חדרה. ערב טוב. תודה רבה לגברת חניתה, תודה רבה ללב לאחים. בעזרת השם, אני מאוד מקווה, ושם אנחנו חותרים, שהיום אתם יוצאים עם כלים. אני לא באתי לפה בשביל להעביר את הזמן, בעזרת השם, אנחנו רוצים כלים. איפה הכלים? אני נחמיר פה ב... אתה יכול לדעת? אוקיי. אז אני חושב שכולנו היינו בשביעי באוקטובר, הייתי מאוד בשמחת תורה, כולנו היינו כאן, ואני לא אשכח את זה. אני הייתי בשמחת תורה אצל ההורים, כל המשפחה. אנחנו קמים בבוקר, ואתם יודעים איך זה היה. אזעקות, אני הייתי בחשמונאים. יודעים את החשמונאים? יש ביישוב. בדיוק, יחסית כזה מבודד מהעולם. לאט אתם יודעים, השמועות מתחילות להגיע ככה... לאט מגיעים השמועות כזה מבודד, מה? לא, כזה מבודד, אבל כן. והשמועות מתחילים להגיע ככה לאט, ואנחנו מבינים שמשהו רציני קורה כאן. אני לא האמנתי בהתחלה לכל הדברים. פתאום אני שומע מישהו אמר, השומר אמר שיש 700 הרוגים. היה נשמע לי בטח איזה דרוזי בשמירה שם, נהנה לעבוד על היהודים, לא יודע. לא. וכשהמשיכו הדברים וכשנחשפנו למה שקרה שם, אני אומר לכם בכנות, אני לא ממש נחשפתי, אני לא מחובר למדיה, לא ממש נחשפתי למה שאנשים ממש נחשפו, למה שאני שמעתי מאנשים. אני כן ראיתי, אתם יודעים מה, רק לפני איזה 3 חודשים, איזה קטע קצר, אמרתי, וואו, מה ככה? ואמרו לי, בוקר טוב. ואני לא יודע איך אתם חוויתם, אני עוד איכשהו זה עבר לי, אבל לפני 3 שבועות, שהתחילה המלחמה עם איראן, אתם יודעים, אנחנו מתעוררים הלילה, אנחנו קמים, הולכים לחדר ממ"ד, ופתאום אני שומע, אתם יודעים, מה קורה, מה זה, תקפו באיראן. אני נבהלתי. כי מבחינתי תקפו באיראן, מי יודע מה הולך לקרות עכשיו. ומה שקורה זה שבתקופה הזו, גם מבחינה סטטיסטית, מה שמשרד הבריאות מראה, אחרים, קופות חולים, אנחנו מדברים על עלייה, אתם יודעים מה, אני ראיתי, קשה לי להאמין שזה עד כדי כך, אבל ראיתי גם את המספר 50% מהאוכלוסייה שחווים תסמינים מסוימים של חרדה. אני לא. כמוני כמוך. אז אנחנו... רק 50%? אוקיי, אז יש מי שאומר ככה. אז כנראה שיש כאלה שמתביישים להגיד. אוקיי? וגם כל אתם יודעים, יש הגדרות למה נקרא, למה להחשיב בסטטיסטיקה בכלל. אוקיי? השאלה למה אנחנו מכניסים בכלל, את מה אנחנו מכניסים בסטטיסטיקה. בכל אופן, מה שחשוב, למה אני אומר את המספרים האלה, 50%? כי חשוב להבין שזה אנושי לחלוטין. אם 50% מהאוכלוסייה חווים תסמינים של חרדה, חווים מתח, לחץ, קושי בריכוז, קשיים בשינה, חרדות מדי פעם, חוסר סובלנות, כעסים, שלא לדבר על תסמינים ממש, אתם יודעים, אם אנחנו מדברים על אנשים שהיו קרובים לאירוע, זאת אומרת, אנחנו מדברים על אנשי כוחות הביטחון שחילצו, לא עלינו גופות, אוקיי? או אתם יודעים, שנחשפו דברים נוראים כאלה. היום דיברתי עם מישהו, והוא אומר לי, הוא עובד במד"א, מתנדב, עוד מעט אני אספר לכם עליו. הוא מתנדב במד"א. הוא אמר לי שהוא דיבר עם חבר'ה שהיו שם, שבאוקטובר או בעזה וזה, והם אומרים לו שהם לא חוו את זה כל כך קשה, הם אפילו שיחקו 6-6, כי הם חייבים עכשיו לפעול. אני לא בטוח בזה, זאת אומרת, גם אם היו כאלה, אני לא יודע מה קורה אחר כך.
כאילו, הם אומרים, היינו... יש להם מטרה. כן, אני אכנס לזה בהמשך, בדיוק. מי שבתוך המערכת... בתוך המערכת כאילו הוא לא חווה דבר, אבל זה לא מדויק, כי מה קורה אחר כך? מה זאת אומרת? מי שאחרי זה לא קורה. זה הדעת. יש כאלה, כי הוא צריך עכשיו לפעול. אין לו זמן עכשיו להתעסק עם... אני חושבת שבכלל יש כאלה שיש להם חרדות, אבל הם מפחידים את זה. יש גם כאלה, יש גם כאלה. בכל אופן אנחנו מדברים מי שגר בחדרה אין לו חרדה. כרגע על החוויה הכללית אנחנו מדברים. אז זה דבר ראשון שאני רוצה להציף פה, שעצם החוויה של התחושות החרדתיות בתקופה הזאת, קודם כל זה לגיטימי לחלוטין, זה הכל בסדר. כי אם עד 50%, יש כאלה פה שרוצים לומר מה פתאום, זה הרבה יותר מ-50%, נקבל, אוקיי? אני חושב קצת אחרת, אבל... וזה רק אומר עד כמה זה נורמלי ואנושי. מסכימים איתי? דבר שהוא לא נורמלי זה לא 50% מהאוכלוסייה. בסדר? זה דבר אחד שאני רוצה לומר, אבל פה אני רוצה ללכת עם משהו מאוד מאוד חשוב. יום אחד שמעתי רעיון שמאוד ריגש אותי, מאוד וואו, יהודי בשם שמעון אלקבץ, שמעתם את השם? אני שמעתי הרב אלקבץ, הוא אחד דודי. לא, זה גם בדודי. אז יש יהודי בשם שמעון אלקבץ, הוא היה מפקד גלי צה"ל. הבת שלו, סיוון, נרצחה ב7 באוקטובר. והוא מספר שאשתו, שהיא גם עוסקת בפסיכותרפיה, הוא אומר, וזה יכול להסביר גם את הגישה, היא לא שואלת, שימו לב, היא לא שואלת למה, היא שואלת רק למה. הבת שלה נרצחה. והיא לא שואלת למה, היא שואלת למה. הוא מספר שהיא התקרבה יותר ליהדות, השקיעה יותר בלימודי יהדות, ואני רוצה לעמוד על הדבר הזה. ויקטור פרנקל, שמעתם עליו? אדם חבר משמעות. יפה. ויקטור פרנקל היה יהודי בתקופת השואה, הוא היה נוירולוג, פסיכיאטר בווינה. הוא היה בתקופת השואה במחנות. והוא אומר שמה שהחזיק אותו בחיים זו רק המחשבה על האהבה שלו לאשתו. הוא לא יודע אם אשתו חיה, אם היא חיה, איפה היא נמצאת, הוא יודע שהוא אוהב אותו, ושרק בשביל זה שווה לו לחיות. הוא היה משלם לעצמו פסוקים משיר השירים. והתפיסה שלו זה הנקודה. והוא מספר עוד סיפור ממש מטלטל. יום אחד, הוא היה באושוויץ, יום אחד קורא לו איזשהו ידיד, היה להם תכנון לברוח מהמחנה. והנה, ערב קודם, הוא עושה סבב בין כל החולים שהוא ניסה איכשהו להציל את החיים שלהם, שם, במציאות הנוראית הזאת. ואחד החולים מסתכל עליו ישר בעיניים ואומר לו, גם אתה עוזב אותנו? המשפט הזה כל כך תפס אותו, הוא פשוט אמר, ניגש לידיד שלו ואמר, אני נשאר פה עם החולים שלי, אושוויץ. זה לא יברוח מאושוויץ. והוא העדיף להישאר במקום הנוראי הזה, בשביל מה? בשביל הערך שלו, בשביל המשמעות שלו. וזו נקודה שחשוב מאוד, שאם אנחנו מדברים על 7 באוקטובר, אם אנחנו מדברים על מה שאנחנו חווים פה, אם אנחנו נתבונן ואנחנו נבין שיש פה משמעות, שאנחנו יכולים לקחת את זה לאיזשהו מקום בעל משמעות, משהו שייתן לנו, שייתן לחברה, משהו משמעותי, הרי שזה לא קרה סתם. אני מיד אסביר את העומק. אני אסביר איך זה יכול לשנות אצלנו את הגישה. אבל לפני כן, אני רוצה קצת להעמיק במה שקרה פה. אתם יודעים, חז"ל אומרים, אין בעל הנס מכיר בניסו.
כשאדם רגיל למשהו, הוא חי את זה, הוא זורם את זה. פעם ישבתי, אני זוכר, אחת הפעמים הראשונות שישבתי מול בן אדם עם חרדות מטורפות, הוא תיאר לי את החרדות שלו. אני הייתי כל כך, הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, לא, זה בסדר, אני רגיל לזה. אל תרגיש ככה. כביכול, מה זה רגיל לזה, איך אפשר להתרגל לכזה דבר, אבל זאת אומרת, יש מושג שכשאדם נמצא בתוך משהו, הוא פחות רואה את זה. לפעמים דווקא מבט חיצוני יכול להסביר לבן אדם מה קורה איתו, מה קורה פה. ואני רוצה להקריא לכם מכתב שכתב מוסלמי, אימאם בצרפת. שמעתי זה. אוקיי? אימאם בצרפת, קוראים לו חסן שלגומי. שמעתם את השם הזה? הוא אוהד ישראל, הוא מדבר הרבה על היהודים, על ישראל, והוא מוסלמי. מה קוראים לו? חסן שלגומי. לא. והוא אומר ככה, ותשימו לב למה אני מקריא את זה. כי כמו שאמרתי, אנחנו חיים בתוך מציאות שאנחנו כל כך רגילים אליה, ואנחנו לא שמים לב שיש פה משהו מטורף. ובא בן אדם מבחוץ, וקצת מטלטל אותה. הוא אומר כזה דבר, אני, בן ישמעאל, אימאם, מוסלמי, איש שלום, מגיש כאן את עדותי הכנה על העם המופלא הזה. אני חייב להודות, אני מאמין בדתות ובניסים. אבל יש משהו בעם הזה, עם ישראל, שמרגיש שהוא בעצם נס חי. עם שניסו למחוק אותו הפרעונים לפני 3,000 שנה ונכשלו. יותר כיוון של 3,500, אבל... סמנטיקה. עם שניסו להשמידו הבבלים לפני 2,500 שנה ונכשלו. עם שרצו להכחידו הרומאים לפני 2,000 שנה ונכשלו. עם שהשמידו אותו הנאצים לפני 80 שנה מבלי להצליח להעלימו. עם שנלחמו בו הערבים ב5 מלחמות כדי למחוק אותו מהמפה ונכשלו. זהו עם קטן במספר, אך בעל כוח ייחודי. ברכה אלוהים. היכן שהוא מניח יד, מצליח. בפיננסים, מסחר, מדע, פילוסופיה, ספרות. ארץ מדברית שהפך אותה לגן עדן. ללא נפט או גז, אך עם חירות, דמוקרטיה, אינטליגנציה ורצון. זה עם שהעניק לעולם את איינשטיין, ניוטון לא היה יהודי, לא, ככה, הוא כותב את זה ככה. קפקא, קרל מרקס, פרויד, לא שהייתי מתפאר כל כך בשתי שמות האחרונים, אבל בסדר. ועוד רבים אחרים שהשאירו חותם על האנושות. ישנן מציאויות שלא היגיון ולא שכל יכולים להסביר, יש רק מילה אחת לזה, נס. מזה 2.5 העם הזה נלחם ב5 חזיתות, אמרו שהוא מתעייף, שהוא עומד להתמוטט, ובכל זאת הוא מפתיע את העולם בפתיחת חזית חדשה נגד אויב איראני שמפחיד רבים אפילו בין המשטרים הערביים. עם זה, למרות מספרו הקטן, יש בו אומץ של אצילים, חוכמה של נביאים, סבלנות של צדיקים ונחישות של שורדים. איך זה יכול להיות אחרת כשידוע שהם צאצאי אברהם, שלמה, דוד, משה, יעקב, יוסף ו523 נביאים, כנראה זה מספר אצלם, זה לא מוסלמים, זה לא מספר שלנו, לא משנה, ושליחים מצאצאיהם. זהו עם שהביא לעולם את המונותואיזם, כן, האמונה באל אחד ואמונה באל אחד. עם המונה בצמא לחיים, עבודה, חדשנות, המשכיות, שנמשך יותר מ4,000 שנה באמת. אינני מוצא מילה אחרת לתאר אותו יותר מאשר עם הנס. אם לערבים הייתה ראייה בהירה, הם היו בוחרים להתאגד עם עם זה, ללמוד ממנו, לשתף פעולה איתו, אולי היו נדבקים בידע שלו, חוכמתו, כבודו. חסן שלגומי, כך כותב את המכתב שלו, ואנחנו חיים פה, נוסעים לחדרה, ויש הרצאה, יש כיסא, הכל כאילו... אנחנו לא באמת חיים במשהו אמיתי. אין פה שום היגיון. אין פה שום היגיון במה שקורה פה. וזה חשוב.
כי אם אנחנו רואים אירוע מטורף כמו 7 באוקטובר שאי אפשר להבין אותו, אם אני לא יודע שיש מישהו שמנהל אותו ואוהב אותי, ואני רואה את כל הניסים שמסביב כמו שהמוסלמי הזה מבחוץ רואה, אם אני לא רואה את זה אז אני ארגיש חסר אונים. וחוסר אונים זה המתכון לפוסט טראומה. מה זה פוסט טראומה? פוסט טראומה, לא כל אדם שחווה טראומה גם נשאר עם פוסט טראומה, וסתם חשוב לדעת. מבחינה סטטיסטית תוך 3 חודשים בערך, בין חודש ל3 חודשים, הרוב האנשים שחווים ממש טראומה אמיתית לפי הספר, אוקיי? לא יודע, היו בסכנת חיים מטורפת, היו עם בן אדם קרוב להם בסכנת חיים, סכנת קטיעת עבר, מה שלא יהיה. רובם מחלימים, 3 חודשים. גם בתקופה שלנו, משרד הבריאות הוציא שמ7 באוקטובר אנחנו רואים שאנשים מחלימים במהלך הזמן. גם אנשים שפיתחו תסמינים של פוסט טראומה. בכל אופן, מה זה פוסט טראומה? זה מצב של חוסר אונים. סליחה, טראומה. טראומה זה מצב של חוסר אונים. זה מצב שהבן אדם מרגיש, אין לי יכולת על כלום. שום דבר. אני יושב עם זוג. הבעל לא פרייר. כן? הוא איש עסקים קצת קשוח, לא פרייר. וב7 באוקטובר הוא איבד את זה. הוא חטף את החרדות של החיים שלו. יכול להיות דווקא כי הוא אדם שהצטייד בפני עצמו כחזק, ופתאום הוא מרגיש חוסר אונים. פתאום זה נאבד, פתאום אין שליטה על הסיטואציה, פתאום ידע מה יקרה. אז כשאני שואל את עצמי למה, אין לי תשובה טובה. למה זה קרה? אם אני לא רואה בזה משמעות של משהו אלוהי, אז למה זה קרה? ריבונו של עולם, אני אבוד. אולי זה יקרה מחר עוד פעם. איך אני מתמודד עם זה? מה אני עושה עם זה עכשיו? זה נורא, אני לא יכול, זה נתקע לי בראש. אבל אם יש לי למה, מה אני עושה עם זה? מה אני עושה עם זה הלאה? אז אני כבר לא חסר אונים. הבחורצ'יק הזה שסיפרתי לכם, הלך להתנדב במד"א. לפני חודש בערך. הוא הוציא את הרישיון של הנהיגה על האמבולנס. בא לפני כן, הוא מתנדב במד"א. שאלתי אותו, תאמר לי, כמה אחוז מהחרדות שלך, מתחושת חוסר האונים שלך, נעלם בעקבות זה שהלכת להתנדב במד"א? הוא אומר לי, 75%. שווה? מה הוא עשה בעצם? מה הוא עשה? הוא תרגם את האירוע למה. הוא לא התמקד בלמה, כי אם אנחנו נתמקד בלמה, אנחנו עבודים. זה נורא. הוא הלך ללמה. מה אני עושה עם זה? מה אני עושה עם זה? אני הולך לעזור לאנשים. אני לא חסר אונים. אני עוזר לאנשים. אז אני רק שמעתי את זה ברדיו או במדיה, אני לא יודע מה, הוא רק שמע את זה, והוא הרגיש חוסר אונים מטורף, אני לא... אימא'לה. עכשיו הוא יודע שהוא יכול לעזור לאנשים. הוא אומר לי שכשתקף אותו, כשהיה אזעקה, והוא היה באמבולנס, והוא היה צריך לצאת מהאמבולנס, שוטח על הכביש, במקום הכי לא מוגן, הוא הרגיש יותר טוב משהוא היה נכנס לממ"ד בבית. הוא הרגיש את המשמעות. הוא הרגיש שיש לו למה. ניטשה, פילוסוף גרמני, החצי של המאה ה-18, החצי השני של המאה ה-18, גרמניה, מאה ה-19, סליחה, החצי השני של המאה ה-19. הוא אומר משפט חזק. כל מי שיש לו למה יכול לשאת כל איך. כל מי שיש לו למה יכול לשאת כל איך. הרבה פעמים כשאני יושב עם אנשים, אם זה חרדות, אם זה OCD, זה כלי מרכזי. אני לא מתחיל מהכלי הזה, אוקיי? קודם כל לטפל בחרדה, אבל זה בצורה ישירה.
אבל מי שמכיר אקט, אתם מכירים? אקט, ACT? מכירים את השיטה? לא. אוקיי? הוא מהמשפחה של CBT, חלק מהמשפחה של CBT. חלק מרכזי בשיטה הזו זה המחויבות לערכים. זה גם השם של השיטה. Acceptance and Commitment Therapy, שזה אומר תרפיית קבלה ומחויבות, מחויבות לערכים. שוב, להטיל משמעות לסבל, לכאב, כי ברגע שיש לי משמעות, יש לי כוח, כוח אדירים, כוח לשאת, כוח להתקדם. הייתי לא מזמן, תחילת השבוע, במשרדים, אולפנים החדשים של ערוץ 2000, מכירים ערוץ 2000? ערוץ 2000. אז הייתי שם בתחילת השבוע במשרדים החדשים, והייתי בהלם. אני נמצא שם כבר משהו כמו 8 שנים. זה הרבה אחורה, מצד הגלגולים שלנו. וההתפתחות המטורפת, הוא נמצא כאן המנכ"ל, אבל ההתפתחות המטורפת שהוא עשה, זה משהו שכשאני מתבונן מההתחלה, לפני 8 שנים להיום, זה עולם אחר לחלוטין, מה שהוא עשה. ודוגמה לאדם שיש לו משמעות בעשייה שלו. הוא חותר ליעד ברגע שיש לי משמעות. יש לי למה אני קם בבוקר. יש לי משפחה, יש לי ילדים, יש לי את הקדוש ברוך הוא, יש לי תורה, יש לי תפילה, יש לי למה, זה נותן כוח. זה נותן לכוח לצאת. כל איך. אז הנה, הבאתי קצת את הדברים של המוסלמי הזה, אתם יודעים, קצת מישהו שמבחוץ יבוא ויגיד לנו, חבר'ה, אתם תתאפסו על עצמכם, אתם לא חיים פה בצורה הכי טבעית, זה לא כזה ברור, מישהו מנהל פה את העסק, יש פה דברים לא הגיוניים שקורים. ואני רוצה להדגיש את הלא הגיוני הזה, כי אני רוצה לחדד את המשמעות שיש לנו לדבר הזה. אני רוצה לקחת אתכם 3,500 שנה אחורה. מי היה שם באותה תקופה? מי התחיל את עם ישראל? האמת שאתה צודק. ככה עוד 400 שנה אחורה. אוקיי. קצת סביבות 4,000 שנה אחורה. אברהם אבינו. אברהם אבינו. מלכות בית דוד, זה המאה העשירית. לא, זה אחרי זה. 3,000 כמעט שנה. 4,000 שנים. שלושת. עיר דוד, סליחה, אני ארכיאולוגית. וואו. בואי תסדרי. 4,000, מה את אומרת? המאה התשיעית, המאה העשירית לפנס. לפנהס. אז יש לנו שם... אבל איזה מסורת. 1,000 שנה ועוד 2,000 שנה. 3,000. מי? עוד פעם, סליחה. הספירה היא 2,000 שנה. תוסיפי את 1,000 שנה שאת אומרת, הגענו 3,000. סיימנו. בסדר? 3,000 שנה. אולי ארכיאולוגית אבל לא מתמטיקאית? לא. סליחה. קודם כל, אני בכלל לא מתמטיקאית. גם אני לא. בכלל. יש לי 100 בבגרות, 100, 5 יחידות, לא זכרתי שום משוואה דיפרנציאלית אחרת. וואי. אוקיי. גם אני הוצאתי בגרות. אני אמשיך טיפה עליו ותתקני אותי, באמת שזה חשוב. באמת שזה חשוב לא להתבלבל תאריכים, ואני מתנצל שאולי לא השמעתי את הכל. לא, הכל טוב. אנחנו נמשיך. אבל באמת תתקני אותי אם יש לי טוב, בסדר? בסדר. הלאה. אז ההיסטוריה היהודית, העם היהודי, העם העברי של אותם הימים, התחיל עם בן אדם אחד שקראו לו אברהם, תתפלאו, אבל אבא שלו היה תרח. תרח היה אבא שלו, עובד אלילים. ואברהם אבינו, בגיל 3, מתחיל, כלשון הרמב"ם, לשוטט בדעתו, הוא מתחיל לנסות להבין מה קורה פה. מי מנהל את העסק? והוא חושב ומגיע למסקנה, בואו נקצר כי אנחנו צריכים לעבור להיסטוריה קצת. אז זה לא מעט זמן.
בסביבות 4,000 שנה. אבל סוף המאה ה-11. יואו, עכשיו... בסדר? אז אברהם אבינו מגיע למסקנה שיש אל אחד, והוא לא נשאר עם המסקנה הזאת בכיס. הוא הולך ומשוטט בכל העולם, בכל האזור שלו, בכל העולם, בכל האזור שם, ומתחיל ללמד את האנשים שיש אל אחד. כארכיאולוגית אני אומר לך, יש ידיעה מעניינת שהרמב"ם מביא במורה, הוא מדבר על הספר הפלחה הנבטית. עוד פעם? הפלחה הנבטית, כך זה בעברית, זה שם הערבי או הנבטית. הנבטים. הם היו יותר בזמן. ברור, זה אדום. אדומים. אז הוא מביא משם תיאור מעניין שהם מתארים את אברהם אבינו. אברהם אבינו בתור כמובן שבעיניים שלהם הוא היה כופר. הם מתארים את המלחמות שלו ממש דומה לאיך שחז"ל מתארים את זה, זה מאוד מעניין. הם מתארים שהוא התווכח עם המלך, והיה מתווכח איתו כל הזמן, אצלנו כתוב נמרוד, אוקיי? עד שהמלך החרים את כל רכושו, זה כתוב גם אצלנו. זרק אותו לכבשן האש וגירשו. אצלנו כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לו לך לך. אבל הם מתארים את הסיפור כך. בכל אופן, אברהם אבינו הולך ומשכנע את כל העולם. הוא הראשון, הוא זה שבנה, שהתחיל את מה שאנחנו היום. בלי אברהם אבינו, אבא שלכם, אבא של כולם, של כל אחד מפה. זה מקורב. אבי אומה. אתם יכולים להתחבר. אבא של כולנו הוא הבן אדם שהתחיל את כל מה שאנחנו מדברים, הולכים לדבר עכשיו. נולד לו יצחק. מיצחק הגיע יעקב, ירדו בניו מצרימה, ועם של עבדים. תשימו לב. איך קראו לבן של אברהם? למה? למה? למה לא דוד? למה לא משה? נראה לי יותר פופולרי. שרה צחקה. שרה צחקה. ומה עוד התורה מתארת? לא רק זה. איך היא אומרת? מה היא אמרה? צחוק? עשה לי אלוהים. כל השומע יצחק לי. והקדוש ברוך הוא רוצה שיקראו לו יצחק. למה? המהות של עם ישראל היא מהות של... מתי צוחקים? כשמפתיע. הפאנץ' בבדיחה, הפאנץ' בבדיחה זה ההפתעה. שימו לב. הבום. וואי, מה אתה עושה? יש גם הרבה ציניות בזה, זאת אומרת, כאילו בקטע של הרעיון. לא, רגע. אז אני אסביר את זה. זה בדיוק הפוך מהציניות. אני אסביר את זה. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד, זה לא אני אומר, לא בשם שום רפאל הירש. חי גם התקופה של בכל אופן, המהות של עם ישראל זה מהות של צחוק. כשאתה מסתכל על העם הזה, אתה רואה את ההפתעה, את הדבר הלא הגיוני. איך נולד יצחק? בצורה הכי לא הגיונית שבעולם. שרה עקרה. בת 90. הוא בן 99. כולם צוחקים, כי חבר'ה, זה בדיחה. למה צחקה? זה נס. זה נס שמעורר צחוק. הרבה צחוק. מי צחקה לבד? מי צחק איתה? כי זה מצחיק. כי זה מצחיק. דמיינו את עצמכם בגיל 90, כן? ואתם מספרים שאתם בהיריון. קצת, אוקיי? קצת מצחיק. בכל אופן, בואו נמשיך לתפוס את הנקודה. הנקודה היא הצחוק, ההפתעה, המעל לטבע. הקדוש ברוך הוא כבר בבריאת עם ישראל, בחיתולים של עם ישראל, מחדיר לנו לראש יצחק. לא בצחוק. זה לא הולך בדיוק כמו שאנחנו מצפים שיהיה. העם הזה יורד למצרים. 12 איש עם המשפחה, 70 נפש, 69, בסדר? לא להיכנס. הם יורדים למצרים. אמרתי 69 רק בשביל החילונית.
תדייק. תדייק. בסדר. עוד 4 שנים אני בן 69. ואתה צודק. תודה. 3,000 וקצת. תודה. אז 3,000 קצת. אין לי איפה חבר'ה, כשאני לא, רואה, אני לא. יודעת להגיד שטעיתי. הכל בסדר, הכל בסדר. בסדר. אז הם יורדים למצרים, והם הפכו להיות עם של עבדים. אני הייתי מצפה שהעם הכי מפואר בהיסטוריה העולמית לא יתחיל מעם של עבדים, נכון? הקדוש ברוך הוא עושה את הדבר ההפוך, הכי לא הגיוני. אתם הולכים להיות עבדים, ואתם תצאו ממצרים בצורה נוסית, כשהם עומדים ומקבלים את התורה לאחר מכן במעמד הר סיני, אומר להם הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוהיך, אשר... שואל רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, אני לא מבין. ספר הכוזרי בנוי בצורה של ויכוח בין החבר לבין מלך כוזר. אומר המלך כוזר לחבר, אתם, אמרתי כבר שאני לא אדבר עם היהודים האלה. מה זה, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים? אנוכי השם אלוהיך אשר מה? בראתי שמיים וארץ, יותר הגיוני. אתה רוצה, אז... אומר לו רבי יהודה הלוי, אומר לו החבר, תשמע, כשאני רוצה לזהות את עצמי למישהו אחר, אני אומר לו, אתה זוכר? אני פגשתי אותך אתמול בחתונה, ישבתי לידך? כן, אני זוכר. אם הייתי אומר לו, שלום, אני חגי צדוק. מי זה חגי צדוק? רק פגשתי אתמול בחתונה, אוקיי? מי זה חגי צדוק? פגשת אותי בחתונה? נזכרתי. זאת אומרת, כשאני רוצה לזהות את עצמי, אני אזהה את עצמי במה שאתה מכיר ויודע. עם ישראל לא היה בזמן שנברא שמיים וארץ, אבל הוא כן היה בזמן שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו ממצרים. והוא כן ראה שהקדוש ברוך הוא שולט על הטבע ועושה את הדברים הכי לא הגיוניים בעולם. והוא הבין שרק מי שברא את הדבר הזה יכול להחליף אותו בצורה כל כך קיצונית. בשביל זה הוא מזהה את עצמו, הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני ואומר, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. בשביל זה עם ישראל היה במצרים. זה אחת הסיבות למה היה את הדבר המטורף הזה. למה העם המפואר הזה יצא דווקא מעם של עבדים ובצורה הזאת. דבר נוסף, אתם יודעים, לאחרונה אנחנו שומעים הרבה, וואו, כן, בפרט על המצב באיראן, איזה חכמים אנחנו, איזה אמיצים, איזה זה. וait, חכה. איפה הגעת? מה המקור שלך? עבד? אוקיי. תזכור את זה. קצת ענווה. מי הוציא אותך? מי הביא אותך לשם? קצת ענווה. אומר הרמב"ם, בכל מקום, כמה מקומות שאנחנו מזכירים, זכר? נטיית מצרים. בתפילה, בקידוש, בחגים. זכר יציאת מצרים. תזכור מאיפה הגעת. אתה העם הכי מפואר, אבל תזכור מי אתה. זה הקדוש ברוך הוא, זה לא אתה. אבל למה הם נענשו להיכנס למצרים? מה הם עשו? שאלה מצוינת. מה הם עשו? שאלה מצוינת, אבל זה לא קשור לשביעי. אבל זה לא עונש, מה פתאום? לא עונש. והנה עם ישראל נכנס לארץ ישראל גם כן, עובר סדרת חינוך של 40 שנה במדבר. ופה תשימו לב איזה דבר מטורף קראנו השבת. פרשת חוקת. מה קראנו? הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, מתחיל להתלונן. למה הוצאת אותנו מארץ מצרים? אנחנו פה מסתובבים 40 שנה במדבר, אין לנו בית, אתה מסובב אותנו פה. אתם יודעים למה עם ישראל זה 40 שנה במדבר? ברור, היה צריך להחליט מרגע. אני תימני ומותר לי להגיד. לא, היה צריך להחליט תימני, גם אני תימני. הוויה. בתור תימני מותר לי להגיד למה, היה שם פשוט תימני אחד שהתעקש שהוא מכיר את הדרך. בסדר? את הדרך? מה זאת אומרת? היה צריך להתחלף דור. לא. כי... נכון. מה לא? לא. העם שהיה עבד 400 שנה לא יכול לכבוש מדינה. לחלוטין. יופי.
אני בן לך אומר מפורש את מה שאתה אומר. אני לא, חושבת לא שהאלוהים אמרתי היה לו. פוליטיקלי קורקט באותו רגע, הוא אמר, תראו, אני לא רוצה להגיד שכולכם תתפגרו, ואז הדור החדש הוא חזק יותר ועצמאי במחשבתו יוכל לכבוש את כנען. תראי, אני לא הייתי אומר את זה בצורה הזאת. בוודאי שיכול להיות כמה סיבות לכל דבר, ייתכן שיש גם את הסיבה הזאת. יש איתי בן עזרא מעניין בנושא, יש רבא מעניין, אני תרצי אחר כך אני אגיד לך, אבל בוא נתמקד בעניין. בכל אופן, עם ישראל נכנס לארץ ישראל בצורה ניסית. טוב, הם בונים את בית המקדש. עכשיו פה, מרגע שנכנסו לארץ ישראל, אני חושב חומת יריחו זה היה כבר האירוע העל-טבעי האחרון שקרה. פה כבר התחיל בדרך הטבע. יהושע? עם ישראל. פה התחיל כבר דרך הטבע. והנה הם בונים את בית המקדש והם חוטאים. והנביאים חופרים להם, הכל יחרב, חברים, אתם תגלו. והם בשלהם, ונחרב, והם גלו. לאחר 70 שנה הם חוזרים, שיבת ציון, ומנסים לקומם את מה שהיה פה, ומצליחים. הם קיבלו אישור ממלך פרס, פוליטיקות, כל הנוכרים שנמצאים פה מפריעים להם, אבל הם מכירים. תגידו לי, אתם מכירים עם שגלה מארצו, כל הלאומיות שלו התרסקה לחלוטין, הסמל הכי גדול שלו, בית המקדש, נמחק לחלוטין, ארכיאולוגית, אני לא בדקתי את זה באמת, אני פשוט לא מאמין שיש עם, תגידי לי, אם כן, תתקני אותי, לא מאמין שיש עם שכשהכל נחרב, חוזר ומתקבץ בקשיים, ובקשיים מטורפים, בלי כסף, בלי קשיים מטורפים, הם קשורים לארץ הזאת. מכירים עם כזה? לא. הכל ניסים, ממש. וזה קורה. ואז עם ישראל, אני רוצה לעשות את זה יותר מהר, אני לא רוצה להרדים אתכם. וואי. אני בהיסטוריה לא הייתי מטעם, אבל אשתי כן. ועם ישראל, כך בארץ ישראל, במשך כ-200 שנה, אין להם עדיין שלטון עצמי. הם כפופים ליוונים, בהתחלה לפרסים, לאחר מכן ליוונים, ועם ישראל חי פה בארץ ישראל, ואין לו בעיה עם זה. הם לא חזרו לפה בשביל לצעוק, זה שלי. בשביל לצעוק את הלאומיות. אינני מזלזל בזה, אבל לא זו הייתה המטרה. 200 שנה הם חיו בלי זה. וגם כשהם התמרדו, כשהם העיפו מפה את היוונים, את המעצמה השלטת באותה תקופה, כשהם עשו בריתות עם הרומאים, למה הם עשו את זה? הם קמו, זקן אחד, מתתיהו, זקן. הוא קם והניף את נס המרד כאשר ביקשו ממנו להקריב קורבן לאלים. ודי, עד כאן. אז הכל השתנה. והנה הם מושכים את זה עוד קצת יותר מ-200 שנה, כמה שנים יותר. אני פשוט נזהר מהמספרים בגללה. וואו. אבל היא לא תקנה אותי. וואו. כמה שנים יותר, שוב, הם חוטאים, ומה קורה? נחרב הבית. עכשיו תגידו לי, תעשו לי טובה. תסתכלו אחורנית, 1900 שנה, תסתכלו אחורנית על כל התקופה הזאת. כל השמדות, מיליונים על גבי מיליונים שנהרגו פה. ריבונו של עולם, שואה, כמה שנים לאחר מכן, תהרגו אותי. זה צחוק הכי מטורף. העם שהכי, הכי, הכי, הכי אמור להיעלם, הוא קם, ממה קמת, ריבונו של עולם? מאיפה? זה לא יכול להיות. והעם הזה חי פה. עכשיו דיברו על 7 חזיתות. תחשבו, על כל המדינה, כמה יהודים היו פה? איזה 7 חזיתות? הכל מסביב. 600,000. רק מצד אחד לא היה לנו ערבים, צד של הים. ואתה נסחר? הם ניצחו, כמה שאני יודע. קצת במספר. וכל הזמן מלחמות בין נהרגים יהודים, והחוטפים ככה. וואו. ובפרשה שלנו אנחנו קוראים על דבר מעניין. אנחנו קוראים על זה שעם ישראל מתלונן, הזכרתי קודם, ומה הקדוש ברוך הוא עושה? וישלח בם את הנחשים מהשרפים.
רבי שמשון רפאל הירש מדייק את הלשון, אומר חברים, הקדוש ברוך הוא לא עשה פה איזה מעשה ניסי או עונש או משהו כזה. זה פרס. הקדוש ברוך הוא רק אמר, אני לא משגיח עליכם? אין בעיה, אני לא משגיח, אני יוצא מהסיפור. מה יש במדבר? 2.5 נחשים, מסוכנים. והנחשים פשוט התחילו לחגוג. זה הכל. הם קיבלו מסר. אם אני חושב על 7 באוקטובר, אני לא באמת יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל אני יודע שלא היה שם שום היגיון. אני יודע שכל הזמן מדברים במשך השנה וחצי האחרונות, כמעט שנתיים, רק על ועדת חקירה וועדת חקירה, ואלה לא היו בסדר, ואלה לא היו בסדר. וכשאנחנו שומעים את הפרטים, אנחנו תופסים את הראש ואומרים, העם הכי חכם, העם עם הטכנולוגיה הכי מטורפת. איך אמר ראש הממשלה? יחפנים מעזה. יחפנים. הם אלה שפרצו והשתלטו. רק מה סיפור על איזשהו סוכן מוסד, הוא הגיע לארץ ערבית כלשהי, הוא נכנס לאיזה חנות, כי לפני חבר ביקש ממנו שיקנה לו איזה חולצת מותג. לצורך העניין בואו נגיד לקוסט, אני לא מבין מותגים, אז אולי צחקו תגידו לקוסט, זה לא, אני לא יודע, בואו נגיד. נכנס לחנות, שלום, אני רוצה חולצה לקוסט, מידה זה וזה. אומר המוכר לבחורצ'יק, לעוזר שלו, לך תעלה שם על המדף הזה וזה, תגלו את החולצה. הולך, מביא לו את זה, מסתכל, אומר לו, זה לא לקוסט, עשיתי לקוסט. המוכר מתעצבן, טוב, לך תביא לו את החולצה הזאת והזאת. הולך, מביא לו את החולצה. סיפור, אני קראתי את זה כסיפור אמיתי. אומר לו, מגיש לו את החולצה, מסתכל על החולצה, ביקשתי לקוסט. לקוסט! ואז המוכר מתעצבן. ואז המוכר פונה בעברית לעוזר שלו, תראה את היחפנים האלה, רק אתמול הלכו בלי נעליים, היום רק לקוסט. והוא, הסוכן, מתאפק לו לצחוק. שלא ידעו שהוא מבין מה הוא מדבר. אז עם ישראל נמצא שם במדבר, ואם אנחנו מסתכלים על 7 באוקטובר, אני רוצה להדגיש את זה כמקבילה, בדיוק על מה שקראנו השבת, אז הקדוש ברוך הוא פשוט מסיר את כל ההשגחה שלו. בבקשה, תראו מה הטכנולוגיה שלכם שווה, תראו מה הכוח שלכם שווה, תראו מה כל הזה. דברים טיפשים, כמו הסימים שלו, נו באמת, איך הם פרצו בכלל? תקדם לו. אתם האמנתם בשנייה הראשונה כששמעתם את הפרטים האלה? לא. לא האמנתם, הם בהלם. זה לא יכול להיות בכלל. ושאמרו לי שהם באים, מה למה? אין להם מדענים. גם השואה. ואז אנחנו ממשיכים, ותתנו לי, אני קצת אדלג, אני לא כל כך שמתי לב לשעה. וואו. מתי התחלנו? 9:38. ואז בסביבות 9 התחלנו? בסדר. ואז אני קצת מדלג, אתם יודעים, לאורך כל הדרך אנחנו גם כן עדיין ראינו שיש דברים לא הגיוניים גם לחיוב, כי תחשבו על זה, שאם באמת, מה היה התכנון שלהם הראשוני? אתם יודעים? ברור, הכוונה הראשונית זה שלהם הגיע הייתה לתל לכבוש אביב. ישראל. יישובים בישראל, לא יודע אם לכבוש את ישראל, אבל החיזבאללה היה אמור להצטרף לחגיגה, ערביי יהודה ושומרון אמורים להצטרף לחגיגה. ולא הצטרפו, זה הניסי, זה הניסי. חבר'ה, אם זה היה קורה, אוקיי, אנחנו לא רוצים לדבר מה היה קורה. אני חשבתי שכולם יצאו. והקדוש ברוך הוא, מצילנו מידם. בתוך כל החושך הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם. וכמו בפרשה שלנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, קח נחש
שים אותו על נס, נס זה מאוד גבוה, אוקיי? והיה כל הנשוך, והביט אליו, תסתכל, והוא ירפא. מה השאלה המתבקשת שחז"ל שואלים? באמת, מה הבדיחה הזאת? וכי נחש ממית או נחש מחיה? תשימו לב שחז"ל, לא ניכנס, אבל חז"ל הכניסו את הממית, גם זה שהוא ממית זה בעולם שלו. אבל, וכי נחש ממית ונחש מחיה, בגלל שהוא מסתכל על זה, אז הוא חי, מה קרה? משה לקח את הנחש ביד, הוא לא חי. לא, נחש חושב. לא יודע. אומרים חכמים, אלא שכל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה, היו מתרפאים, ואם לאו, היו נימוקים. פירושו של דבר, ניקח איזה נוח'בה אחד, ונשים אותו על נס, ונבין מה היה יכול לקרות פה, ומה קרה כשהקדוש ברוך הוא הסתיר את עצמו. כשהקדוש ברוך הוא הסתיר את עצמו, כל הנחשים שם מעזה התחילו לחגוג. מה חיכו לרגע הזה? מה חיכו? כשהקדוש ברוך הוא יסיר את ההשגחה שלו, וכשהקדוש ברוך הוא יסיר את ההשגחה שלו, הם נכנסים. ואז, אם מביטים כלפי מעלה, אז מתרפאים. כשאנחנו מסתכלים ככה על כל האירועים האלה שאנחנו חווים, אז אנחנו יכולים לקבל פרספקטיבה, יכולים לקבל מבט הרבה יותר, מבט שנותן לנו משמעות. כי ברגע שאנחנו מבינים שמישהו מנהל את האירוע, אז אנחנו יכולים לשחרר. לשחרר. קחו את זה הלאה. לאיפה לוקחים את זה הלאה? אז זה מקום שכל אחד יכול לשאול את עצמו. אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא לא יודע, כל אחד מהמקום שלו. אם הקדוש ברוך הוא שולח לנו באיזה מסר, אז זה מבט אחר, זה כבר לא מבט של חוסר אונים. בגדול, זו הנקודה המרכזית שאני רוצה להבין. אני מיד אעבור לטיפים נוספים, ממש פרקטיים יותר, איך להתנהל בשטח. אבל חשוב מאוד מאוד המבט. חשוב מאוד מאוד איך אנחנו מסתכלים על מה שהיה. אדם שאין לו אמונה, האדם שלא מבין שיש משמעות למה שקרה פה, באמת יכול לאבד. הוא יהיה חסר אונים. זה נורא. אבל אדם שיודע, שפשוט מסתכל, אני קצת פתחתי, עם ישראל זה לא משהו רגיל. זה הולך כבר 3,500 שנה אחורה. ואם אנחנו מדברים על אברהם, אז קחו את זה עוד איזה 400 שנה אחורה. זה לא סתם, יש פה משהו. מישהו מנהל את זה, מנהל את האירוע. ואותו מישהו נתן לנו את המתכון, את הוראות הפעלה, איך חיים פה. אבל בן אדם שנמצא כרגע בחרדה, לא נושם, בדופק מהר, זה לא יעזור. מה יעזור כל הסיפור הזה? לא יעזור. כאן ועכשיו. לא. אני מדבר כרגע על מבט עקרוני, ברמה העקרונית, גם לאותו אדם, לא באותו רגע. זה ברור. לא באותו רגע, זה ישפיע על הרגעים הבאים. בסדר? זה ישפיע על סליחה, אני הרגעים רוצה הבאים. לדעת. אבל אני כבר הולך לתת כלים יותר פרקטיים גם לכל אחד, בסדר? גם... אני רציתי לשאול, אתה נותן גם הרצאה איך להתמודד במצבי לחץ, כי אני אובר חרדתית. אז הנה, עכשיו אני מאוד חרדתית. עכשיו אני... במלחמה בכלל התכווצתי כולי. אז אני רוצה לדעת, כאילו, כלים איך להתמודד במצבי לחץ. כן. מצבים של חרדה. אז קודם כל, אני אומר דבר אחד, זה להטיל משמעות לאירוע. זה דבר אחד, שימי לב, באופן כללי, שנייה.
זה דבר ראשון. אין פה כלי אחד. ברגע שאנחנו יודעים שיש מישהו שמנהל את האירוע, הדברים לא קורים סתם. ברגע שאנחנו יודעים שאני יכול לקחת את זה לאיזשהו מקום של להתפתח, אני לא יודע, כל אחד במקומות שלו, להתפתח במקום של להתחזק, וכל אחד מהמקומות שלו, אז זה דבר אחד. הדבר הנוסף, אני עכשיו אכנס לכלים יותר פרקטיים, טיפים יותר קלים. אולי, אני גם הכנתי פה איזה דף עם רשימה, אתה יכול, אולי אפשר לשים את זה פה, אפשר לקחת את זה. אני רשמתי שם ממש בצורה מסודרת את כל הטיפים שאני הולך לתת לכם עכשיו. אנחנו מדברים על 9 טיפים, אוקיי? הדבר הראשון זה מה שדיברתי כרגע. אוקיי? תשמעו, כמה אתם חשופים לתקשורת? במדיה? אני רק רואה חדשות, הידברות. השאלה לנטרל את זה, אין מה לעשות. איך זה משפיע עליי? תראי, וברדיו אני שומע פעם אחת ביום חדשות. ברדיו, דרך הטלפון. אני רוצה להסביר משהו. ברגע שאנחנו נחשפים למידע חדשותי, למידע וכל מה שקשור לנושא שממנו נולד התחושות, המתח והלחץ, תשימו לב. אני אשאל שאלה פשוטה. אם אני עכשיו אשאל אתכם, אם אתם זוכרים את היום, לפני ששאלתי את השאלה, זכרתם את היום הכי שמח בחיים שלכם? לפני ששאלתי את השאלה באותו רגע. והרגשתם... אני שאלתי את השאלה. בוא נניח שכן. הרגשתם את אותה שמחה שהרגשתם באותו הרגע? את אותה שמחה, לפני ששאלתי, הייתם שמחים ברמה מטורפת כזאת? אני מניח שלא. באותה מידה גם אם אני אשאל את השאלה הפוכה. היום הכי גרוע בחיים שלכם, הכי נורא שבכיתם, לא הייתי פה אף אחד שבוכה. זאת אומרת, רגש שלילי או חיובי, מטבעו, דועך. מסכימים איתי? גם שלילי או לא שלילי? מה? גם שלילי? גם שלילי וגם גם חיובי. לא לחשוב בשלילי. מטבעו הוא דועך. לחשוב טוב יש טוב. מטבעו רגש דועך. אבל, אם אני אשפוך עליו דלק, ביבר. אם אני אחשף כל פעם מחדש לדבר שכל כך מלחיץ אותי ומפחיד אותי, אני שוב פעם מאיר אותו ומאיר אותו ומאיר אותו ומאיר אותו ומאיר אותו ומאיר. למה שאני לא אהיה בלחץ? ולשכוח אותו לגמרי. אבל אי אפשר לשכוח. רק שנייה. אני לא אומר להתעלם, שנייה. אני לא אומר להתעלם ואני לא אומר להדחיק. זה לא לעשות. אבל, רגש הוא, כאשר עובר הזמן, הבן אדם מעכל את הדברים. אבל אם כל הזמן הוא יחשף עוד ועוד לאותו הדבר המלחיץ, המפחיד, המחריד, הוא לא נותן לו להתעכל. הוא כל פעם מעיר אותו מחדש. אתם מבינים? יש מושג, אני רק אומר את זה בסוגריים, של חשיפה ומניעת תגובה, אני לא קשור לזה. כי זה עובד בצורה אחרת, לחלוטין. בסדר? פה אנחנו מדברים על אדם שצורך מידע חדשותי, לא... אוקיי? זה רק מאיר את התחושה. אם אתם רואים שנייה, זה הדבר הראשון שרשמתי פה למי שיש לו את ה... מה? אבל יש שיעורים שלא דווקא נגיד כיף חרדה שהוא דווקא בהכרח ממקור של מדיה לצורך. זה אולי טראומה כלשהי, שאני משחזרת בתת מודע, זה לא באמת זה משהו שיש שליטה שנוכל לטוב. זה מדיה אבל לא נחשפת וזה כאילו טוב. אז אני כאילו... נכון לחלוטין. בלי שליטה כמובן. נכון לחלוטין. אני מדבר כרגע על טיפים פרקטיים, על דבר ספציפי, על התחושה בעקבות המלחמה. אני לא מדבר על חרדות ספציפיות. יש כמה סוגים של חרדות, לא מדבר עליהם. אני מדבר על תחושת דחק בעקבות המלחמה, בעקבות תל אביב, על דברים כאלה. זה אחד. 2. אפשר להפסיק לראות חדשות. כנראה זאת שאפשר. אומרת, מוזכם כל הזמן. כנראה שאפשר.
אנחנו מפסיקים לראות חדשות. אני באיזשהו שלב שאחרי הפסקתי השביעי לעשירי, להיחשף למידע. כי אני מורה דרך ואני מתעסקת בסיורים גיאופוליטיים. אני רוצה להגיד לך שאני ניזונתי באינפוזיה מחדשות. חודש אחרי השביעי לעשירי, אני הבנתי את רמות החרדה שאני מגיעה אליהן, ופשוט בהחלטה הכי שכלתנית שיש, הפסקתי לצפות בחדשות לחלוטין. ואני אגיד לך עוד משהו, בסופו של דבר, לא משנה כמה תתעלמי מזה, החדשות החשובות באמת, תאמיני לי, יגיעו אלייך. נשבעת לך, לא פספסתי שום דבר. את יודעת שטראמפ נשיא ארצות הברית. אבל צריך לשמוע איש. שאני מה? שטראמפ נשיא ארצות הברית. זה אני יודעת. בסדר. אז הכל טוב. יפה, נראה לי, אז כאילו, אפשר להגיד משהו? בכל זאת. אז אני אומרת שגם אם אני אתנתק בחדשות, מכל הרשתות החברתיות, והטיקטוק, והאינסטגרם וכל זה, עדיין במקום העבודה, גם אני יודע, אנשים מדברים עליהם. וזהו, אני פשוט נשמע את זה. אני אגיד משהו בצורה יותר חדה. לא כל אחד מסוגל לעשות את מה שהגברת הזו עשתה. אוקיי? לא כל אחד מסוגל לעשות את זה. אני חושב שזה דבר נפלא, שזה דבר גדול. אבל אפשר להפחית. וכשאת מדברת על זה שבעבודה עדיין שואלים, אין לנו מה לעשות את זה. אני מדבר על נקודות השליטה שלנו. גם בעבודה לא חייבים להשתתף בשיח. אתה שומע, אתה יודע. אין מה לעשות, אני מביא פה עוד. אין מה לעשות, זה נכון. גם שוב, אני אומר, לא כל אחד יכול ברגע אחד להתנתק מהמדיה והכל בסדר. אפשר כן לעשות את זה בצורה הדרגתית, אפשר להפחית גם כן, להקציב, שאני שומע במרוכז לצורך העניין, תתפלאו אם תבדקו את הזמן שאתם באמת חשופים לזה, תגידו מזמן בזוי. כי פה זה 5 דקות, פה זה 20 דקות, פה זה חצי שעה, אתם תגידו מספרים מזויים, אפשר לקבל את זה, אפשר להגיע להרבה פחות. זה הדבר הראשון. הדבר השני, פעילות גופנית דווקא בכל הגוף. מה שקורה בפוסט טראומה, אם אתם חושבים, אז יש... מתכווץ. יפה. השרירים, יש עוררות יתר בגוף, אוקיי? השרירים מחובצים. וכשאדם עושה פעילות גופנית שהיא מניעה את הגוף, משחקי כדור, אני יודע, כדורגל, כדורסל, ספורט כלשהו, שחייה, ברגל כמוני. שחייה וכדומה, הוא בעצם המתח מתפוגג בפעילות הזאת. עכשיו תשימו לב, אני כן הערתי פה, לפעמים בן אדם מחליט שהוא עושה הליכה מהירה, ריצה, אוקיי? ואז איפה הראש שלו נמצא? שם. אז אם זה קורה, אז פשוט תשימו לב, אני עכשיו צועד פה ואני מתרכז בתחושה של הצידה. זה גם מעניין. אוקיי? אפשר אפילו דברים כאלה פשוטים, ואפשר לשים לב לנוף, אפשר לשים לב לאנשים שמסביב, אפשר לשים לב למיליון ואחד דברים, פשוט להפנות את הקשב לדברים אחרים. לא בצורה של מלחמה, לא תצליחו, בצורה להפנות את הקשב פשוט, כי זה יותר מעניין, אני יותר רוצה לראות ולשים לב לדברים האחרים. הדבר הנוסף, שינה בריאה, אוקיי? שינה בריאה, ארוחות כמו שצריך, תזונה בריאה, זה גם דברים שמשפיעים. הרפאיה, מישהו יודע איך עושים הרפאיה? לא, מה זה הרפאיה בכלל? מישהו יודע להרפות שרירים? הרפאיה? על ידי נשימות. גם נשימות. ביוגה. אפשר, יש הרבה, אפשר להגיע הרבה במדיה. מצוין. יש הרבה, אוקיי? זה גם שוב דבר שהוא חשוב. דבר נוסף, שמירה על סדר יום קבוע. שגרה מייצרת ביטחון. שגרה מייצרת עניין. לא לוותר על השגרה. הרבה פעמים אנשים שנמצאים, אם אתה דיברתם קודם למשל על הימנעות מחדשות, השאלה בדיוק מאיזה מקום זה יוצא, אבל בגדול, הימנעות משגרה זה גם מעצים. לא, אבל גם זה טבעי, יש אנשים נגיד כמוני, אני לא יכולה לעשות סדר. גם זה אני, חשוב. כמוה. סדר מייצר ביטחון. סדר.
טוב, היגיינת שינה, דיברנו, אני הזכרתי פה כמה דברים. שינה סדירה, חשוב שיהיה שינה סדירה. להימנע ממסכים לפני השינה. האור הזה הוא משפיע גם כן על השינה. איזה אור של המסכים? כן, על המלטונין. דיברת פה המלטונין, גם על הורמון שינה. מוזיקה ועל כל דבר שיכול להרגיע. תוך כדי, אבל תוך כדי ההליכה, אבל כן, זה גם טוב, גם סתם ככה, בהחלט, בוודאי, בטח אם זה בא על חשבון מדיה וכדומה. תשמעו, אני באמת אכנס לזה עוד רגע, אז היגיינת השינה דיברנו, ופה 7, חיבור לערכים או לאמונה. תשמעו, יש לנו כל כך הרבה במהלך היום דברים חשובים. אם זה ילדים, אם זה מי שהבעל שלו חשוב לו ומי שאשתו חשובה לו, אז זה גם דבר חשוב להשקיע. אם זה חיבור לקדוש ברוך הוא, אם זה התמודדות. תורה, מה זה? אם זה עבודת המידות, אם זה חסד, נתינה לאחר. כשבן אדם קם בבוקר עם למה, הוא יכול לשאת את כל האיך הזה. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. זה הרבה יותר, כי זה כמו, תראו, הבקבוק הזה יש בו מים. מה יקרה אם אני אדחף לתוכו, לא יודע, את המיקרופון? מה יקרה למים? ישפכו החוצה. הנפש שלנו יכולה להכיל X רגש. המוח שלנו מכיל X מחשבות, לצורך העניין, כן? ברמת התודעה לפחות. ברגע שאני מעניין אותי דברים יותר חשובים, כל הקש והתבן נשפך החוצה. אם יש לי ילדים, יש לי אישה, יש לי בעל, ואני משקיע כי אני אוהב אותם. לא סתם כי... אני חייב. זה נודני. חייב. לא התכוונתי לילד, התכוונתי לבעל. כן. בסדר? למה לא. ילד? בסדר, אני צוחק. אז אם אנחנו קמים בבוקר, ואנחנו קמים רק ממקום של אוף, ואנחנו עושים את הדברים כמו טכנוקרטיים, חבל. אבל במילא אתם עושים את זה. את לא מרגיש רע. בואו נשים לב. מה, יש משהו יותר חשוב בחיים שלנו מהילדים שלנו, מבני הזוג שלנו, מהמשפחה שלנו, מהקשר שלנו לקדוש ברוך הוא? אז בואו נשקיע, כשאנחנו כבר עושים את זה, בואו נשים לב לזה. וואו, זה ממלא. ודברים נשפכים החוצה. ככל שמתמלא יותר, כך כל הקש והתבן נשפך החוצה. אז זה הנקודה השביעית שכתבתי פה. הנקודה של משמעות. זה מתחבר לדברים שאנחנו דיברנו קודם, שאנחנו בהם יותר. ותסתכלו, הנקודה השמינית זה חברה. הרבה פעמים אנשים, בטח עם פוסט-טראומה קלאסית, בסדר? אבל גם עם פוסט-טראומה בהקשרים הללו, זה לא חייב להיות ממש קליני. אנשים נמנעים מחברה, אין להם כוח לחברה, אין כוח לאנשים. זה טעות. כי כשבן אדם נמצא בתוך עצמו, הוא מתבוסס שם עם כל ההרגישה הזאת. אבל כשיש יותר חשיפה לחברה, אז יש להם הרבה יותר מעניינים, ואנחנו לא שוקעים כבר כל הזמן בתוך הדבר הזה. ותאמינו לי, החברה הכי טובה היא בבית שלנו. אני לא אומר, כל אחד יש לו חברים גם בחוץ הכל טוב, אבל אנחנו קצת מפספסים את המקום המרכזי. זה היגיינת שינה, מה? מה זה היגיינת שינה? ששינה תהיה נקייה? כן, מחשבות? עם אלכוהול, עם זה. שרה, לא לשתות אלכוהול. לישון בצורה נכונה. כמו שאמרנו בצורה מסודרת, יש שעה קבועה שאני הולך לישון, שאני קם, אני לא קורא ספר במיטה, מיטה זה בשביל לישון, ולפני השינה אני קורא ספר. מסכים לפני השינה.
כבר 10:35. אני אישית גיליתי לאחרונה, יש לי חלון לידי, אני גיליתי לאחרונה שכשאני סוגר את התריס אני ישן יותר טוב. זה גני, אוקיי? וכולי, זה דברים של היגיינת שינה, בסדר? את האלכוהול שיהיה בחלום. בחלום. חשבתי בחלון. גם. בסדר, יש שאלות? אני חושב שאנחנו... סיכמנו את הדברים? כן. שאלות? בסוף שם הפעם הזה. מה זה? הרפאיה. הרפאיה. רוצים לעשות מה עכשיו? הכוונה? זה לשבת כאילו... רוצים לעשות עכשיו הרפאיה? כן. טוב, אני אדריך אתכם עכשיו. איך לעשות את זה? בואו נעשה את זה קצר. ואני אעשה את זה ביחד איתכם. אני רק רוצה לספר כאן איזה משהו משעשע ששמעתי לא משנה מי, הוא מטפל. ומספר שפעם אחת הוא יצא בין הטיפולים ככה מהקליניקה ככה, יצא להתפתח, יצא להתאמר. אז הוא רואה את הילד לידו גם בקליניקה, יוצאים שם ככה שינה. יצא כזה, מה קרה? אמרו לו, אל תשאל. עשיתי עכשיו הרפאיה עם מטופל. הוא נרדם, אני התעוררתי, מזל הוא עוד השני. אז בסדר, זה קרה לי גם שאנשים נתנו מתורתר, אתם לא תבטנו. בסדר, אבל... אוקיי. כעיקרון, אתם יודעים מה זה הרפאיה? אתם יודעים מה זה שריר רפוי? אתם יודעים מה זה שריר רפוי? הרגשתם פעם הרפאיה? אוקיי? כדי להרגיש את הדבר הזה, פשוט תקבצו שריר ביד, תקבצו אותו הכי חזק, אוקיי? עכשיו, בבת אחת תרפו אותו, וכמו שתנו ליד שתהיה כמו סמרטוט, מרגישים את השריר רפוי? מישהו? מרגישים? נסו עוד פעם. תקבצו חזק, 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 אוקיי? ובבת אחת, שחררו. רוצה לעשות את זה? טוב. אוקיי, מה? אז, ושחררו את זה בבת אחת. אוקיי, מרגישים שריר רפוי? בואו נמשיך הלאה. תראו, אני אעבור על כל הגוף, שאני אעשה את זה בחדר עם אנשים, אז אני אומר להם שיש להם שתי אופציות. אפשר פשוט לראות באיזושהי נקודה, תוך כדי ההרפאיה, ואפשר גם לעצום עיניים, מי שיבחר. רק אני מזיק שאם יש לך ארנק, אז זה רק אני ואתה פה בחדר, אז אם תעצום עיניים, אני לא אחראי. אבל אתה לא תגנוב לי את הארנק. לא, חס וחלילה. להחביא אותו טוב. שאלה מה יש שם, בוא תספר, ואז אנחנו... קצת כסף, לא. זה גם אני חושב. אז בואו נתחיל. תשבו ככל האפשר בצורה רפויה, אוקיי? עד כמה ש... אני חייבת להגיד שהכיסאות פה. אוקיי, אני אחליף אותם אחר. אוקיי. בואו נתחיל. אני אבקש עכשיו... אפשר לכבות את האור, כן, זה יהיה טוב. וואו. שירי אור קטן, אור קלוש. וואו. בסדר, מצוין. אוקיי. עכשיו נשמור על הארנקים. בסדר. אז בואו נתחיל מכפות הרגליים, אוקיי? שימו לב, שחררו, תרפו את כפות הרגליים. שימו לב לתחושת הרפיון, תעקבו אחריי. אני אעשה את זה יחד איתכם. שימו לב לתחושת הרפיון בכפות הרגליים. נשימה קצת עמוקה לבטן תחתונה. ממש כמו שתינוק נושם, לא יותר מדי, תחזיקו קצת את האוויר, שחררו אותו ברגוע, בלי לחץ, לא צריך לשמוע יותר מדי, לא יותר מדי לקחת אוויר גם, ברגוע. נשימות קצת עמוקות. ועכשיו בואו נשחרר שוקיים. אוקיי. שימו לב בתחושת הרפיון.
ירחיים. בואו נשחרר גם את הירחיים. כל הרגליים רפויות. בואו נשים לב לתחושת הרפיון. שרירי בטן. שחררו שרירי בטן. נשימות קצת עמוקות לבטן תחתונה, תשימו לב שהבטן, הנשימות יותר ברגוע. הבטן לא מתנגדת. שריר רפוי. כתפיים, שחררו את הכתפיים. תנו לידיים להישרת לצידי הגוף. נשימות קצת עמוקות לבטן תחתונה. וידיים. בואו נשחרר שרירי ידיים. נשימות קצת עמוקות. תוך כדי לאורך כל הדרך. וצוואר. יכול להיות שהראש קצת משתחרר, שחררו את שרירי הצוואר. שימו לב לתחושת הרפיון בגוף. לחיים, הרבה שרירים לחיים. שרירי מצח אפשר להרפות גם, שרירי מצח. פנים רפואיות, לתחושת הרפיון. נשימות קצת עמוקות לבטן תחתונה. ושחררו גם את המחשבות. נו. זהו, נחזור לאט לאט לקרקע במציאות. אפשר להגיד לא, לאט לאט. אוקיי, איך הרגשתם את ההרפאיה? כן. אבל זה יותר קל שמישהו... אז יש היום, אפשר למצוא את זה, אפשר למצוא הרבה ביוטיוב וכאלה. בסדר? יש שם גם קטע שלי, של ההרפאיה, גם כן. אותו דבר כמו שעשיתי עכשיו. יש אולי קצת מוזיקה שם, אם אני לא מה? זה מצוין. זה גם נקודה שהוא אומר, כן? לפני השינה זה דבר שהרבה פעמים עוזר לישון. אני יכול להגיד על עצמי גם, בזמנים של מתח. אני מאוד מאוד נעזרתי בזה. מה זה עושה? לפני השינה, הרפאיה. עכשיו, לא לעשות את זה בשביל להירדם, כי זאת לא. לעשות את זה ולהרגיש את ה... פשוט להתרכז בתחושת הרפיון. תשימו לב, אני כל הזמן כיוונתי פה תתמקדו בתחושת הרפיון. כל הזמן כיוונתי לזה. אפשר גם לשחק עם זה, אפשר גם... זה היה תרגיל יותר מעט, כשאנחנו רוצים ללמוד איך להפנות את הקשב בכל מיני כיוונים. אז הייתי אומר לכם, בואו עכשיו נקשיב לרעש של המזגן. אפילו עכשיו נשמע רק את הקול של הדיבורים מיליארד. כן, תמיד יכול להיות מעניינים. זאת אומרת, לנתק את כל הקשב, למשל זה תרגיל טוב של מי שיש לו קשב וריכוז גם כן, נכון? יכול להיעזר בדבר הזה ללמוד להפנות את הקשב. זה בעבודה, אבל דרך זה, כשאנחנו רפואיים, אנחנו יותר בקלות יכולים להפנות את הקשב לדברים אחרים. יש לי שאלה גם בהתקף חרדה, כדי יכול גם לעשות, זאת אומרת, אם אין לך דרך אחרת, אז אני שמתי לך שסייגתי את זה. כי אני לא הייתי, אני חושב שלטווח ארוך זה לא טוב. זאת אומרת, בטווח קצר אולי זה מרגיע, אבל
מה אני חושב? זה שתי אספולות, שתי מבטים. אני אסביר. מה שקורה בחרדה, מי שרוצה ללכת יכול ללכת, אוקיי? הכל בסדר, שחררתי, אני רוצה לענות לה, ומי שיכול להיעזר בנקודה, אז שמחה. מה היא שאלה? היא שואלת אם לעשות הרפאיה בזמן של התקף חרדה. אוקיי? להצביע יותר. אז הוא אמר שזה צריך לסייג את זה, לא תמיד, לא... אז אני אומר שזה תלוי. אם זה מה יש, ואני לא יכול, אין לי משהו אחר, אז בסדר. מה אני אעשה? אבל אני אסביר שיש פה בעיה. יש פה בעיה. כל בכלל אי אפשר לעשות הרפאיה כשבן אדם עם חרדה. זה גם... מקסימום יכול אולי לעשות נשימות ואת התרגיל הזה. זה מאוד הרבה, מה שאומרת אינדיבידואלי. זה אינדיבידואלי, נכון? א' זה אינדיבידואלי, אבל שוב, מה הבעיה עם זה? הבעיה עם זה שכל מצב חרדתי שאנחנו מרגיעים אותו, אנחנו משחקים לידיים של החרדה. זאת אומרת שזה כיבוי שרפות, זה לא באמת פותר... לא, זה הדלקת שרפות עתידיות. אני מגזים אולי, אבל זה לשמר את הבעיה. זה לשמר את הבעיה. למה? למה? מכיוון שמאחורי כל חרדה יש תפיסות עולם, אמונות, אוקיי? התחושה של החוסר אונים, יש שם תפיסות מאחורי זה. למשל, אני אתן דוגמה. אי אפשר לשלוט בזה. אני ראיתי מישהי קיבלה התקף חרדה שהיינו במקלט, וזה היה מפחיד. אי אפשר לשלוט בזה בטווח הקצר, אבל אפשר להגיב לזה בצורה יותר טובה ופחות טובה. כן, הייתה מישהי שטיפלה. ושנייה, ולטווח רחוק אני מדבר. אני מדבר כרגע לטווח רחוק, זה מה שיותר מעניין. זה חשוב. חשוב שהבן אדם לא יהיה מחבר עם התקפי חרדה. ברגע שאני מרגיע, אם יש לי איזה... אני עובר ברחוב, ואיזה ילד זעתות בן 3, זב חותם, צועק לי טיפש. אני אגיב לו? כי אני מאמין שזה לא רלוונטי משהו, נכון? אבל אם אני אגיב לו, כנראה אני מאמין שזה כן רלוונטי. ואז מה אני עושה? אני עוזר לעצמי להאמין שילדים זבי חותם בני 2 זה רלוונטי שהם צועקים לך טיפש. נכון? כשאני מרגיע חרדה, אני מספר לעצמי שהאמונה שמאחורי החרדה היא אמיתית. שאם יש לי מעט דופק, זה אומר שאוי ואבוי, אני הולך לחטוף התקף לב. אני חייב להרגיע את זה, כי אם לא, אני הולך לחטוף התקף לב. זו האמונה שלי מאחורה, נכון? אני משמר אותה, אני שומר עליה בחיים, אני מתדלק אותה לעתיד. אז נכון שבטווח קצר אולי אני נרגעתי, לעתיד אני מפסיד. ולכן הדבר הכי נכון, בהתקפי חרדה, מי שסובל בחרדות, פשוט לטפל בזה, CBT. בסדר? CBT, אקט, דברים כאלה. זה בסימיתי. אני שבת בעצם הרבה בתפיסות. תרפיה קוגניטיבית התנהגותית. מה? אני לא קורא לזה תת מודע, זה לא תת מודע, זה מודע, זה לשנות את התפיסות עליו. זה בעצם העבודה של CBT. זה בעצם כל העבודה של CBT, זה גם ברמה ההתנהגותית, גם ברמה המחשבתית. שמחתי. הרבה הצלחה, הרבה טוב.